فيتا ערב טוב. ערב טוב. אנחנו נתחיל לעיין בכמה עניינים בתחילת פרשת וישב. זהו, נעבור למצב של שיתוף מסך. ומיד נתחיל בעניינים. אוקיי. כל פעם יש לי בעיה כזאת, שמשום מה יש דברים שאינם מגיעים. סליחה. לא יודע למה לפעמים דברים לא מגיבים בצורה נורמלית. זהו. אנחנו למעשה נעיין בכמה פסוקים שבתחילת הפרשה. פרשת וישב מתחילה בפרק למד זין, ועיקר הפרשה הזאת היא תחילת המעבר בין תקופת האבות לתקופת הבנים. אכן, בהמשך הפרשה, אנחנו נראה שהמוקד של העניינים זה הסיפור מצד אחד של המתח הקיים בין יוסף ואחיו, וגם עניין נוסף מקביל לעניין הזה, העניין של המשך התולדות, שהתורה מספרת בעיקר בענייני של הנישואין של יהודה ובניו והבעיות הקשורות לכך. ואנחנו נראה בהמשך, אבל נעסוק בדבר הזה בעיקר בפרשה הבאה בשבוע הבא. נקרא קודם את ארבע הפסוקים הראשונים שבפרשתנו ונשאל כמה שאלות ונראה עד איכן אנחנו נוכל להגיע בניתוח של הדברים. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. סליחה, אני מצטער, אבל
אני מבקש סליחה, אשתי הייתה זקוקה לי. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלחה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו, כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. בפסוקים האלו, התורה למעשה מכינה את הנוף של כל העניין, של כל מה שיבוא בהמשך. יש הרבה נקודות שהיה צריך לעיין בהן, שאני רק אציין אותן מבלי שנעמיק בנושא. העניין הראשון, הכפילות לכאורה, של בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. למה צריך לחזור אחרי שאמר בארץ מגורי אביו, לומר בארץ כנען? אנחנו יודעים שארץ כנען היא ארץ מגורי אברהם ויצחק, והיה אפשר להסתפק או במגורי אביו או בארץ כנען. למה הדיוק הזה? הנושא השני זה להבין מה הפירוש של תולדות, המילה תולדות בפסוק הזה. אלה תולדות יעקב, וממשיכה התורה, יוסף. אמנם יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון וגומר, וזאת אומרת שהתורה מתחילה לתאר למעשה עניינים השייכים לתולדותיו של יעקב, אבל בו זמנית מבחינת המשך התולדות, מבחינת ילודה, דהיינו העניין של בניו, וגם בו זמנית מספרת איזשהו קשר מיוחד שכביכול ודרך דרש קוראים אלה תולדות יעקב יוסף. אז מה פירוש אלה תולדות יעקב יוסף? זאת השאלה הראשונה. קצת קשה לענות לכל שאלה בפני עצמה, ולפעמים צריך להתייחס לנושאים אחרים שבהמשך הדברים כדי להגיע להבנה
של הנושא שבו אנחנו רוצים להתמקד. ישנה שאלה שאני שואל מאוחר יותר, שהיא השאלה החמישית, והיא ההנגדה, אפשר לומר את זה ככה, בין אלה תולדות יעקב יוסף, לבין וישראל אהב את יוסף מכל בניו. כשאנחנו אומרים שתולדות יעקב יוסף, כי יוסף הוא בנה של רחל, ורחל הייתה אשתו האהובה של יעקב, אבל כפי שאנחנו כבר התייחסנו לדבר בפרשות הקודמות, יש לנו כביכול שני ממדים בתולדותיו של האב השלישי. הרבת זוג של יעקב היא רחל, אבל בת זוגו של ישראל היא לאה. ואנחנו היינו יכולים להבין בפשטות ולטעות שהתורה תאמר ויעקב אהב את יוסף מכל בניו. אבל ברגע שהתורה אומרת וישראל אהב את יוסף מכל בניו, זאת אומרת שהתורה רוצה שאנחנו נבין שאהבתו של יעקב ליוסף אינה שייכת לעדיפות מסוימת לבן של האישה האהובה, אלא שהעניין שייך להמשך ההיסטוריה של ישראל, להמשך של בניין הזהות הישראלית מבחינת כלל השבטים. ולכן זה דורש הסבר נוסף. הרב? כן. הערה טכנית שאני חושבת שחשובה לרב. אני לא יודע אם זה אני או מה, אבל אני שומע אותך חלש. אני אנסה לצעוק. בהערה ב' כתוב, צריך לתקן שיוסף היה בן 17 שנה, ושאלה לגבי השאלה שהרב העלה, האם זה שהתורה אומרת כי בן זקונים, לפי מה שהרב פרש, יש לו פירוש אחר מאשר הקשר לרחל? לא הבנתי. אם אנחנו אומרים באמת שישראל אהב, שזה אומר שאין קשר לאישה האהובה לגבי העדפה של יוסף, האם הסיבה... סליחה, סליחה, אני מבקש, סליחה, אני שוב צריך ללכת, רק שנייה.
שוב סליחה, יש לפעמים מצבים כאלו שיש הפרעות בלתי נמנעות. כן מלכה, תחזרי על, על השאלה, לא הבנתי את כוונתך. לגבי ההסבר שלאור הכתוב וישראל אהב את יוסף, אז אני מבינה שהרב גם יסביר יותר, אבל זה מעלה את העניין שלא קשור לרחל האישה האהובה. האם גם ההמשך כי בן זקונים הוא לא, אין קשר לרחל אלא למשהו אחר שהרב יסביר לנו? כן. טוב, רק כדי לענות נקודתית לשאלה שלך, כי בן זקונים הוא לא, הפירוש של הדבר שהוא בן חכם. כי זקן זה מה, זה קנה חוכמה. אז יש מדרש שמסביר כי בן זקונים הוא לא, לנו שזיו איקונין, דהיינו שיוסף היה דומה ליעקב. זאת אומרת שיעקב מזהה אצל יוסף, איך נאמר את זה, עניינים שהם ממשיכים איך שהוא את מגמתו שלו. בהמשך של הפרשה, אחד העניינים האלו יתבררו דרך חלומותיו של יוסף. יעקב חלם, יוסף חולם. אנחנו נראה בהמשך, אני אנסה להתייחס לזה בצורה קצת יותר מדויקת, אבל בהמשך של הדברים. ברגע זה אני רק רציתי לציין ש התורה מתחילה באלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשאבים, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. זאת אומרת, בפסוק הזה, כן, התורה מכינה את הנוף להמשך העניין של המתח בין יוסף לאחיו. אבל עדיין אנחנו לא יודעים מה טיבו של אותו המתח. אז כדי להבין את זה, אנחנו נצטרך לעיין קצת בעניין של ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. המדרש ורש"י מביא אותו מתייחס לכמה עניינים, מאותם העניינים אנחנו נעמיק רק באחד מהם, כי הוא מבחינת הבנתנו של ההמשך של הדברים, אפשר לומר, העיקרי. רב. כן. ציינה מלכה קודם, שפה בהערה ב' צריך לתקן את הכתוב, איפה שכתוב שיוסף היה בן 17 שנים.
17 שנה. שם כתוב, כן. כן. ושבין זקונים היה צריך להיות כתוב בנימין, אבל אם כתב יוסף, אז כנראה שזה עניין אחר. לא, זאת אומרת שבין זקונים זה לא שהוא הבן האחרון, כי אחרי יוסף עוד נולד בנימין. זה מה שאני רוצה להגיד, שאם בדרך כלל מייחסים לבין זקונים כבן הכי צעיר. כן, אבל לכן אני אומר שכאן אנחנו קוראים את העניין הזה של בן זקונים, לא מבחינת, איך לומר, סיפור סתמי של, הוא הבן הקטן, אז אנחנו מתייחסים אליו עם יותר, איך לומר, רגישות, זה לא העניין. רק רגע. תראו רש"י על פסוק ג' שאומר קודם לפי הפשט הפשטני בן זקונים שנולד לו לעת זקנתו ואונקולוס תרגם בר חכים ומוסיף רש"י שכל מה שלמד יעקב אצל שם ועבר, מסר ליוסף. ודבר אחר, שהיה זיו איקונין שלו, איקונין זו מילה יוונית. בעולם המחשבים היום, אתם מזהים את המילה אייקון. אייקון זה תמונה. וזיו איקונין שלו, זה לומר שהפניו של יוסף היו דומים לפניו של יעקב. טוב, אני חוזר לעניין שלנו כאן. וזהו. אז זאת אומרת שמצד אחד אנחנו לומדים דבר ראשון בתולדותיו של יעקב מי שממשיך את יעקב זה יוסף מי שממשיך את ישראל זה יהודה אתם מבינים את ההבדל של בין שתי המגמות? וזה למרות שכתוב וישראל אהב את יוסף. רק שנייה. לכן צריך להתקדם קצת לאט, כי העניינים מורכבים. העניינים מורכבים. אז קודם כל להבין, אלה תולדות יעקב יוסף, כי תולדותיו של יעקב הם עוברים דרך יוסף. תולדותיו של ישראל עוברים דרך יהודה.
וזה גם העניין שאנחנו כבר התייחסנו אליו בעת לידתו של יוסף, אם אתם זוכרים, כשדיברנו על ההבדל של יש בין זיכרון לפקודה. והשם פקד את שרה לידתו של יצחק, כתולדותיו של אברהם, אבל במישור ובמגמה של משיח בן דוד. בעוד שויזכור את רחל, זה משיח בן יוסף. וזה מה שהתורה גם רומזת עליו כאן. ולכן נשאלת השאלה, כפי שמלכה ציינה את זה מיד, אבל כשאומרת התורה וישראל אהב את יוסף מכל בניו, אז יש הפתעה, כי כאן אולי היה מקום לדבר על יהודה, ולא. וליוסף יעקב מוסר את מה שלמד אצל שם ועבר. ולכן אנחנו צריכים להבין ש כבר עכשיו מתברר, אומנם ברמז, דבר שיהיה מפורש יותר אחרי שיוסף יספר את חלומותיו, כשהתורה תאמר, ואביו שמר את הדבר. וזאת אומרת שלפני שהמגמה של משיח בן דוד, אני משיח דרך יהודה, תוכל להתפתח, צריך שתהיה לה הכנה מסוימת. וההכנה הזאת היא באחריותו של יוסף. הבעיה שתתעורר בגלל שני דברים שנאמרים בפסוק ב' שאנחנו נתייחס אליהם מיד, זה שיש אותו מתח, כפי שאמרתי, בין האחים, נאמר ככה, ושצריך להיות שיתוף פעולה בין אנשים, כדי שאותו שיתוף פעולה, יצליח, כדי שהוא יתאפשר, צריך שהתנהגותם של השניים תהיה כזאת שהיא מאפשרת את אותו שיתוף פעולה. אבל מיד מתברר שיוסף, במקום לראות את עצמו כמי שמכין מה שתהיה אחר כך מלכותו של דוד, מתחיל בביקורת. ואותה ביקורת שבה הוא מתחיל, יש לה שתי סיבות. התורה נותנת לנו את שתי הסיבות. סיבה אחת הוא בן 17 שנה. סיבה שנייה הוא נער. שני העניינים, גם זה של 17 שנה, שהדיוק הזה אנחנו ננסה להתייחס אליו קצת יותר לעומק, וגם זה של נער, מציינים, איך נאמר, התנהגות ילדותית מסוימת. התנהגות
לא מספיק בוגרת. אחת, במישור של של היחס לאחרים, זה בן 17 שנה, ואחד ביחס לעצמו, נער. רש"י גם מביא את הדברים על העניין של של נער, זה ש נאמר את זה בצורה ציורית, כן? הוא היה מרבה להסתכל על עצמו במראה. הוא היה דואג ליופיו. אתם זוכרים שבהמשך התורה תדגיש את יופיו של יוסף. אבל זה לא מספיק שהוא יפה, שהוא נאה, וכו'. הוא מודע לזה, והוא דואג לזה. זה שהוא בן 17 שנה, מספר 17 זה מספר מיוחד. זה מה שידוע ברמזים של המקובלים כמספר של קטנות. שם השם, כפי שאנחנו יודעים מיוד קו אף קו, עולה 26. אבל במספר קטן, אתם יודעים מה זה מספר קטן? הרב צריך להזכיר לנו. אז אנחנו נעמיד פנים שאנחנו לא יודעים מה זה מספר קטן, ואז נסביר בקצרה. יש להם מספרים שהם אחדים, ויש עשרות ויש מאות. אז מספר קטן הוא שכאשר יש מספר שהוא בעשרות או במאות, מחזירים אותו לאחדים. 40 זה יהיה 4. 400 זה יהיה גם 4. ולכן יוד במספר קטן הוא 1. אז כשיוד במספר קטן הוא 1, אז שם השם במספר קטן הוא 17. יוד הוא הופך להיות 1, ושני ההים 10 ועוד 1, 11, והוו 17. וזאת אומרת שההתנהגותו של יוסף היא מיוחסת לאותו המצב של קטנות. כשההוויה איננה במלואה. אז מצד אחד, יוסף אמור לשתף פעולה עם כל אחיו. הוא היה רואה את אחיו בצון. את אחיו, פירושו עם אחיו. הם רואים, כל המשפחה. אבל אחר כך נאמר שהוא יותר קרוב לבני בלהה ובני זלפה, ויש לו ביקורת על בני לאה, שלדעתו יש להם איזושהי התנהגות של התנשאות
ביחס לאחיהם האחרים. ואז אנחנו צריכים להתמקד קצת כשאלה השלישית, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. המדרשים וגם פירושו של רש"י הולך לאותו הכיוון, זה לומר שיש מצידו של יוסף עמדה ביקורתית לכתחילה כלפי אחיו. הוא לא יודע לדון בכף זכות. רואה מה שהוא, ומיד מפרש את מה שהוא רואה בצורה השלילית ביותר. כי הוא בקטנות, צריך גדולה כדי להיות מסוגל להתייחס בצורה חיובית לזולת. יוסף יקנה בהמשך את הגדלות הזאת. יחסית די מהר. כשיצא בשליחותו של אביו אחרי החלומות, אז ישנו פסוק שהוא, איך לומר, מהפכה שלמה לגבי מה שנמצא כאן. את החי אנוכי מבקש. וזה יאפיין את יוסף להמשך כל הסיפור של התורה. עד סוף חייו. אבל זאת אומרת שבינתיים מה שהוא יצטרך לקרות. כשיבין את השליחות שאביו שולח אותו בהמשך. אותה שליחות, כן? הוא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשביני דבר. זוכרים את הפסוק? וזאת אומרת שאביו אומר לו כביכול שהשלום תלוי בו, והוא צריך לצאת לקראת אותה המשימה, להיות מסוגל לחזור אל אביו עם השלום. ודרך אגב, זה מסביר למה יוסף לא יכול לחזור אל אביו לפני שמתוודה לאחיו ושהשלום שורר ביניהם. זה ייקח זמן. אנחנו נצטרך להמתין עד פרשת ויגש. יש שואלים, כשיוסף הגיע למצב של משנה למלך, למה הוא לא שלח הודעה, למה הכל בסדר? כי איך היה מסביר מה הוא עושה במצרים? זאת אומרת שאם באותו שלב יוסף היה שולח הודעה לאביו, אז הוא היה מודה בכישלון. לא הצלחתי. בסוף פרשת מקץ, המילים האחרונות שבפרשה, כן? זה ואתם עלו לשלום אל אביכם. ובתחילת פרשת ויגש,
ויגש אליו יהודה ויאמר, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני. אז זה רק כשיוסף שומע את הדבר מפי יהודה, שהוא יכול להשיב את הדבר לאביו. כי אביו ביקש והשיבני דבר. איזה דבר? השלום. אז כשיהודה שמע את המילה שלום מפי יוסף, אז הוא אמר את הדבר. כפי שנלמד את זה בפרשת ויגש, כן? ואז יוסף יכול להתוודות לאחיו. אבל זה רק כדי להראות שכאן אנחנו מתחילים עם המצב של האימות שיש בין יוסף ואחיו, ובעיקר בין יוסף ויהודה, כפי שאנחנו לומדים בהמשך של הפרשה. בין העניינים שהמדרש ורשי מביא ביחס לאותה הדיבה, כפי שאני כותב כאן בשורה 14, הוא אומר לאביו שהיו אוכלין עבר מן החי. לעומת דברים אחרים שהוא מאשים אותם, זה דבר שנראה קליל יחסי. רק כדי להביא את הדברים האחרים, הוא מאשים אותם בגילוי עריות. הוא מאשים אותם בהתנהגות לא הולמת כלפי הבנים האחרים, שהם קוראים להם עבדים, לבני בלהה ובני זלפה. אז לעומת שני הדברים האלו שנראים, נשמעים לנו קצת יותר חמורים, עבר מן החי נשמע קצת יותר, נו, שוין. מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? אתם זוכרים שבפרשה הקודמת, במעשה דינה, בניו של יעקב, הם מתגלים כבר כבני ישראל, נבלה עשה בישראל לשכב את בת דינה, את בת יעקב, כן? זאת אומרת שאנחנו לומדים במדרשים שהשבטים, יהודה ואחיו, הם מתייחסים לעצמם כבני ישראל. כפי שכבר נאמר בתחילת פרשת וישלח, על כן לא יאכלו בני ישראל את בגיד אנשה, אשר על כף הירך וכו'. אז הם אומרים, אנחנו כבר בני ישראל. יוסף אומר להם, בכלל לא, אנחנו עדיין שייכים לבני נוח. אתם מבינים את ההבדל? דהיינו, שיוסף רואה את עצמו ואת משפחתו, כל משפחת יעקב, כל אחד, כל השבטים, כעדיין שייכים ללא הבדלה לאוניברסל של בני נוח. אבל היות ויש להם תודעה מסוימת דרך אברהם, יצחק ויעקב, אז יש להם גם לבני יעקב אחריות מסוימת כלפי אותם בני נוח. זה מתבטא כאן בעניין הזה של עבר מן החי. למה? יש כמה הבדלים הלכתיים בין
ישראל לבני נוח. אחד ההבדלים האלו מתבטא בעניין השחיטה. אין שחיטה אצל בני נוח. יש שחיטה אצל בני ישראל. אצל ישראל, הבהמה אחרי השחיטה נחשבת כלא חיה יותר. גם על ישראל יש איסור של עבר מן החי. אבל אחרי השחיטה, הבהמה כבר לא נחשבת כחיה. בעוד שאצל בני נוח, כל עוד שהבהמה מפרפרת, היא נחשבת עדיין כחיה, ולכן מי שלוקח מבשר הבהמה כשעדיין בפרפורים, השם חייב משום עבר מן החי. אז יוסף רואה את אחיו שוחטים ואוכלים. לוקחים מהבהמה כשעדיין הייתה מפרפרת, ואז אומר, הם אוכלים עבר מן החי, כי אנחנו בני נוח. ואצל בני נוח, כל עוד שהבהמה מפרפרת, נחשבת כחיה. האחים אומרים, אנחנו ישראל, ולכן אחרי השחיטה מותר. אנחנו... יש שאלה של אדם. סליחה? אם אחרי השחיטה בעל החיים עדיין מפרפר, אבל יש שאלה של דם, שגם עליו יש איסור, אז איך אתה עושה את זה? לא... ברגע ששחטו, הרב אומר שברגע ששחטו, בעל החיים נחשב כמת, גם אם הוא עדיין מפרפר. כן. אבל עדיין יש בו דם, עוד לא ניקו את הדם שלו, ויש מצווה שלא ניקו את הדם. טוב, אז... אם כבר הולכים לשיטת ישראל, אז... כן, אז קודם כל, אם זה צלי אש, אז אין בעיה. אצלי יש, אז הוא כבר לא מפרפר גם. מה? לא, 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 לא הבנת אותי. הבהמה עדיין הייתה מפרפרת, חותכים לרגל. הבנתי, ואז שמים אותו. ואז צלים את אותו החלק, או שמבשלים אותו אחרי ההכשרה, מלח, מים, כמו שצריך. הבנתי, זה לא שאוכלים אותו ישר. לא שאוכלים אותו חי. אפשר, טרטר, אני יודע. כן, ודאי. בסדר. אבל טרטר צריך קודם כל לרכב על סוס ולשים אותו מתחת לעקף, לעוקף. זה היה נקרא סטייק טרטר. אז זאת אומרת שדרך העניין הזה של עבר מן החי, חז"ל רוצים להבינינו את טיב הוויכוח שיש בין יוסף לאחיו. ואותו ויכוח מתבטא גם כפי שאנחנו רואים בהמשך בחלומות, של הנטייה של יוסף לצאת החוצה. אחים רוצים להמשיך את המגמה שמתחילה בתחילת הפרשה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. ארץ כנען ניתנה
לזרו של, של יעקב, ייתן לך ולזרחה איתך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען. כן? אז עכשיו הגיע הזמן להתיישב בארץ ישראל. חזרנו מהגלות. ואותה שיבה מהגלות צריכה לשים קץ לגלות. בא יוסף ואומר, אבל אנחנו לא סיימנו את המשימה. אחיו אומרים לו, מה, בן כמה היית כשעזבנו את, ברחנו אצל לבן? היית בן 6. נכון? אנחנו אז היינו כבר גדולים. אנחנו חיווינו את מה שהיה אצל לבן. ואתה רוצה להחזירנו לשם? אז זאת אומרת שאחיו של יוסף רואים בו כבוגד בלאומיות ישראל, והוא רואה אותם כבוגדים ב, איך לומר, בתפקיד שלהם כאחראים על חינוך יתר האנושות. בחלומותיו, יוסף אומר, אנחנו צריכים ללכת למקום שבו מעלמים עלומים, כדי להאכיל את האנושות בעת רעב. ואין רעב אלא רעב לתורה וכו'. ואנחנו צריכים להיות ככוכבים בלילה, להאיר את, את הלילה. ואביו שמר את הדבר. מה זאת אומרת אביו שמר את הדבר? זכה. בהמשך של הפרשה. יעקב קורא לו יוסף ואומר, הלו אחיך רואים בשכם, לך ואשלחך, וישלחהו מענק חברון. וחזל אומרים, מעץ העמוקה של אותו צדיק התמון בחברון, שבאותה ברית בין הבתרים נאמר, לידו תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם וגומר. זאת אומרת שכאשר יעקב שולח את יוסף, הוא יודע שהוא שולח אותו לגלות. ולמה שולח אותו לגלות? כי הגלות היא באה כתוצאה של שנאת האחים. כשאין שלום בין האחים, התיקון של חוסר השלום הוא גלות. אז יעקב הבין שתקוותו מוקדמת מדי. אותו וישב יעקב שאנחנו נראה בהמשך, דרך מדרש ודרך גם פירושו של רש"י, כן? שביקש יעקב לשבת בשלווה, וזה מה שהמתח שהתורה רוצה ללמדנו, שבארץ מגורי אביו יעקב רצה לשבת. דהיינו שהוא רצה לשים קץ למגורים, רצה לשים קץ למצב של גר בארץ. כי הוא חשב שדרך מה שחיווה אצל לבן, הוא מיצה את הבשורה של, של הגלות שנאמרה לאברהם. לא היו שמה 400 שנה, אבל העוצמה של מה שחיווה שמה, לדעתו של יוסף, היה שווה
כ-400 שנה, למצות את אותה הבשורה של הגלות. היינו שמה, עשינו כל המאמץ האפשרי להיות רועי צאן לבן, על כל המשמעות של הדבר, כפי שבהמשך משה יהיה רועי צאן יתרו. עם מגמה דומה. בסוף היה צריך לברוח משם ולחזור לארץ. עכשיו חזרנו לארץ? חזרנו לארץ. אז הישב יעקב בארץ מגורי אביו דווקא, שהיא עדיין נקראת ארץ כנען באותו הזמן. אז הנה מדרש שרש"י מביא חלקו, חלק ממנו. אמר רבי אחא, בשעה שהצדיקים יושבים בשלווה ומבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, השטן בא ומקטרג. אמר, לא דיין שהוא מתוקן להם לעולם הבא, אלא שהם מבקשים לשם בשלווה בעולם הזה. והמדרש ממשיך, תדע לך שהוא כן. יעקב אבינו על ידי שביקש לשם בשלווה בעולם הזה, נזדווג לו סתנו של יוסף. וישב יעקב, לא שלבתי ולא שקטתי, ולא שלפתי מעשה, ולא שקצתי מלבן, ולא נחתי מדינה, ויבוא רוגז בא עליי, רוגזו של יוסף. ויבוא רוגז, זה ציטוט מפסוק באיוב. ועל הקטע הזה היה מסביר מניטו. השטן בא ומקטרג, איך יכול הצדיק להסתפק במצבו הנוכחי של העולם? יש ביטוי, אני לא יודע אם הביטוי הזה קיים גם באותה המידה ובאותו המובן בעברית, בניבים העבריים. שנת צדיק. בלועזית הניב הזה קיים. מישהו שישן טוב, אומרים שישן שנתו של צדיק. ואצלנו אנחנו אומרים, צדיק לא יכול לישון. כי מי שמסתפק במצב של העולם הזה, הוא לא צדיק, הוא רשע. איך אפשר לשבת בשלווה כל עוד העולם, עולמו של הקדוש ברוך הוא, אינו מתוקן? האם הוא צדיק באמת? מה בעקב בעדו מלהמשיך להעלות את העולם כולו? ומי שמתאמץ להעלות את כל העולם כולו, הוא לא יכול לשבת בשלווה. אחרי תלאות הגלות אצל לבן, ביקש יעקב אבינו, החוזר לארץ אחרי 20 שנה, לשבת בשלווה. הוא חשב שאפשר לחסות את השעבוד במצרים. האם לא היה מגיע לו קצת נחה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. נעיין בהמשך מה זה רוגזו של יוסף. והוא הזכיר לו, לנו יוסף ורוגזו של יוסף, הזכיר לו שהמלאכה תרם מושלמה. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז, זה פסוק באיוב. והמדרש מפרט אותו, לא שלפתי ולא שקעתי ולא נחתי. כל עוד העולם כולו אינו מתוקן, אסור לעצור אפילו לרגע. כל עצירה גורמת למשפט. עצרתי,
מיד בא בחינת של מידת הדין, שהמדרש קורא לו השטן, וכתריג על האדם, האדם שהוא נזר הבריאה. והשטן שואל לפני בית הדין של מעלה, ומניטו מסביר, לפני בית הדין של ההיסטוריה, האם כבר הושלמה המשימה שבן אדם הזה החליט לשבת בשלווה? האם זהו אותו בן אדם שאתה הבורא רוצה לראות בו שותפך? הערה קטנה, קטנה אבל חשובה, שרשמתי אותה כאן, השטן בא ומקטרג. רש"י מביא את המדרש הזה, אבל עם שינוי קטן. נראה את גרסתו של רש"י. איפה שמתי אותה? הנה כאן. המדרש, השטן בא ומקטרג, אמר לו דיין שהוא מתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, וברש"י, אומר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה? איפה שהמדרש אומר השטן, רש"י אומר הקדוש ברוך הוא. הבנתם את זה? וכפי שמניטו היה אומר, תפסתם את זה? מה פירוש? מה פירוש? שאלה לגבי ההבדל בין מה שרש"י אומר למדרש. הפירוש, הפירוש האחדות השם. דהיינו? שיש את האחדות, שבעצם אין שני רשויות בפועל. וזאת אומרת? וזאת אומרת שכשאנחנו אומרים שטן, זה רק השקפה מסוימת של הפעילויות של ברוך השם, של השם. כן, צריך לדייק קצת יותר, זה נכון. וצריך לדייק קצת יותר. צריך להבין שכאשר אנחנו, ישראל, חיים בין הגויים, בין העמים, ולעמים האלו יש להם מסורת משלהם והשקפת עולם משלהם, ושאצלם קיים גם המושג השטן, אבל הוא קיים כמי שמתנגד לריבונו של עולם. אצלנו בישראל השטן הוא אחד המלאכים שבבית דין של מעלה. כפי שאנחנו לומדים מתחילת ספר איוב, שדווקא מדרש ממשיך ומצטט ממנו בהמשך, לא שלפתי ולא שקטתי וכו'. אז מה שאנחנו צריכים להבין, שהמושג של שטן זה לא אישיות מסוימת, זה לא, השטן הוא לא מישהו, הוא משהו. מהו המשהו הזה, הקטרוג? מה טיבו של הקטרוג? מה שנאמר שם. וזאת אומרת שהשאלה הנשאלת, היא שאלה שהיא לא חיצונית, אלא פנימית.
אתם מבינים את הכוונה? או שזה לא מספיק ברור? אני מבינה בערך, לא מספיק ברור. תחזרי שנית, לא הבנתי. אמרתי שאני מרגישה שאני מבינה בערך, ולא מספיק מדויק. אני כן מבינה ש... שיש פה עניין של אם זה פנימי או... אני צריכה שוב הסבר. כן, אבל כפי שזה נאמר קודם, אחדות. כן, זה אחדות השם. אז מבחינת אחדות, מבחינת אחדות השם, כן, אז יש לנו ממרה יפה, פסוק בדברי הימים שאנחנו משתמשים בו גם בתפילת מנחה ושבת, ומנחה ושבת זו תפילה חשובה, כי היא התפילה האחרונה שבשבוע, והיא התפילה המסכמת את כל תפילות השבוע. אתה אחד ושמך אחד ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. המדרש יודע לומר ש בתפילין שלנו כתוב שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, ובתפילין של הקדוש ברוך הוא כותב מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. וזה נכון, אבל אנחנו צריכים להבין שהעניין הזה הוא לא מצב נתון. זהו, גמרנו, גוי אחד בארץ, יושב בשלווה, שקט וכו'. לא. זה מצב שכל הזמן צריך לכבוש אותו כביכול. לאמת אותו כל הזמן. לא זו בלבד שככה זה בעולם הזה, גם ככה יהיה לעולם הבא. כפי שאומרים בגמרא, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, שנאמר וילכו מחיל אל חיל. אז כאן, בעולם הזה, ישנו, כפי שמניטו מסביר, אילו היה שלום בין האחים, והיה אפשר ליישם את אותה אחדות בארץ, ולהשפיע מהארץ לחוץ, כדי לפעול לתיקון העולם, מה טוב. אבל כשהאחדות חסרה, אז ברור שאי אפשר לשבת בשלווה. ומכאן אני מגיע לרוגז של יוסף. שמה? תולדות יעקב. מה? צריך לתקן פה גם תקוף לדלת. תקוף לדלת. את כבר למה, אחר כך. מהו רוגזו של יוסף? רוגזו של יוסף הוא בבחינת מה שאנחנו לומדים בגמרא בדף ה' במסכת ברכות, שאומר
לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. שנאמר, ריגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע. מה זה לעולם ירגיז אדם את יצר הטוב על יצר הרע? העניין של רוגז הזה זה לא כמו הרוגז של הילדים בחצר בית הספר, כן? רוגז. לא. הרוגז הזה מבטא את עצם העובדה שהמלחמה נגד הרע צריכה להיעשות בתוקף. אי אפשר לעשות את זה כילד טוב ירושלים. רוגזו של יוסף, זה אומר שאותה המשימה שיעקב היה חייב לקבל על עצמו, כשאימו הכריחה אותו לקבל את הברכות של, את אותה ברכה שהייתה מיועדת לעשיו. זאת אומרת, הברכה של יהודי עשיו. אתם מבינים? הכל, כל יעקב היה עדיין יהודי עשיו. אז צריך להתייחס לזה ברצינות. יוסף יתברר, יתגלה בהמשך ההיסטוריה, וזה גם הייתה ההפטרה של אתמול, בחזון עובדיה. שעם יעקב אש, יוסף להבה. כי אם אין להבה לאש, אז אותו האש לא יכול לבער את הרע של עשיו. הרוגז של יוסף הוא גילוי היכולת של יוסף להיות עשיו צדיק. וזאת אומרת שמה שהלכתחילה עשיו התכוון לעשות, איש יודע צייד איש שדה, לצאת החוצה כדי ללחום ברע, כדי לתקן את המציאות של החברה המקולקלת. יעקב לא היה מסוגל לעשות את זה. אני אומר את זה קצת אחרת. זה לא מספיק ללמוד את ההלכות. בית המדרש. צריך להיות גם מסוגל ליישם אותם בחוץ, במציאות. להיות מי שלומד תורה ומי שמתפלל זה יפה מאוד, זה חשוב מאוד. אבל זה לא מספיק. אני רוצה לומר שהנושא הזה הוא נושא חשוב במיוחד מבחינת הוויכוח המתמיד שיש למסורת ישראל עם ההשקפה של אומות העולם. השקפתם של אומות העולם, וזה נובע כבר מהפילוסופיה היוונית, אבל זה ממשיך ככה במסורת הפילוסופית שהיא נחלת העולם שירש את הפילוסופיה היוונית, בעיקר זו של אפלטון ושל אריסטו.
שהאדם והצדיק לדעתם הוא מי שהוא שיכול להשתעשע בהתבוננות באמיתות. הוא מתבונן באמת. ישראל לא יכול להסתפק בלהתבונן באמת. הוא רוצה ליישם את אותה האמת במציאות. הפילוסוף היווני, הפילוסוף הלא יהודי, אומר, אבל זה בלתי אפשרי. ולכן בנצחות למשל, העולם הבא שייך לקדוש ברוך הוא, אבל העולם הזה שייך לשטן. ועוזבים את העולם הזה לשטן, ומחפשים את הישועה, את העולם הבא, בעזיבת העולם הזה. ומה שנכון לגבי ההשקפה על האמת, נכון גם בהשקפה על המוסר. את המידות המוסריות אפשר להתבונן בהן. אפשר לאמץ רעיונית את הערכים. אבל ליישם אותן במציאות זה בלתי אפשרי. בעוד שישראל אומר, אם אתה לא מיישם את הערכים במציאות, אתה לא עשית כלום. אתה משאיר את העולם בקלקולו. זה קשה, נכון, זה קשה. זה לוקח זמן, כן, זה לוקח זמן. נכשלים הרבה, כן, נכשלים הרבה. שבע יפול צדיק וקם. אבל זה מה שצריך לעשות. אז זה דורש גבורה מיוחדת, תוקף מיוחד, לאו דווקא תוקפנות, אבל תקיפות. מה שנאמר, עזות דקדושה. ואז כנמר וקל כנשר וגיבור כערי ורץ כצבי לעשות רצון אביך שבשמיים. לעשות על הארץ רצון אביך שבשמיים. אז צריך אותה העזות דקדושה. זה רוגזו של יוסף. על נקודה ה' דיברנו כבר קצת. אז אני רוצה לסיים בנקודה וב, על מה, ממה חששו אחי יוסף, עד כדי כך שוישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. לאחי יוסף הייתה טעות מסוימת, מבחינת הבנתם של וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא. החשש של האחים היה שמה אולי יעקב מתכוון להמשיך את המדיניות או את השיטה של האבות הקודמים, יצחק ולא ישמעאל, יעקב ולא עשיו, ואולי יוסף ולא האחרים. שהרי אלה תולדות יעקב יוסף, וישראל אהב את יוסף. אבל מאיזו בחינה התורה מלמדת אותנו שישראל אהב את יוסף? אותה הבחינה שעשה לו כתונת פסים. מהי כתונת פסים? היא כתונת אחת, שהיא כוללת את כל הצבעים. זאת אומרת שהוא אכן רואה ביוסף מי שהוא יהיה אחראי
להצליח לאחד את ישראל. לאחד את ישראל, דהיינו את השבטים. ולסופו של דבר, זה מה שיוסף בדיוק יצליח לעשות. ואיך הוא יעשה את זה? אז נגלה את זה בעיקר בפרשת מקץ, בעיקר בפרשת ויגש, ובסוף בפרשת ויחי. בינתיים, שבוע טוב וערב טוב. תודה רבה. שבוע טוב. שבוע טוב. טוב.